4 תרגילי נשימה פשוטים שיעזרו לנו לשפר את הכושר הגופני, את הסיבולת לב ריאה, את הצח"ם, צריכת החמצן המרבית וה-VO2 max שלנו. אם תתרגלו את התרגילים האלו באופן קבוע, אתם תרגישו שינוי עצום במהלך הפעילות האירובית שלכם. זה לא משנה אם אתם רצים, רוכבים או שוחים. התרגיל הראשון עוזר לנו לשחרר את שריר השרפת. שריר השרפת הוא שריר הנשימה העיקרי שלנו, ועל ידי שחרור שלו או עיסוי שלו, אנחנו יכולים לגרום לו לעבוד בצורה טובה יותר, וככה להכניס יותר חמצן בכל שאיפה, מה שיקל עלינו במהלך הריצה או הרכיבה. איך מבצעים אותו? נשב בצורה נוחה על כיסא, ניקח שאיפה מהאף ונשיפה מהאף. בסוף הנשיפה נעצור את הנשימה, נרחון מעט קדימה ונתחיל לעבור עם האצבעות שלנו ממש צמוד לצלעות ולשרפת. אני ממש מייצר עם האצבעות כמו הוק קטן או וו קטן ונכנס מתחת לצלעות. אתם צריכים ממש להיכנס פנימה ולכיוון למעלה ולהתחיל להחליק את האצבעות בכל האזור הזה. תנסו למצוא אזורים שהם מעט יותר כואבים. זה אומר שיש שם יותר הידבקויות ולכן לשרפת באזור הזה הרבה יותר קשה לנוע. ברגע שנגמר לכם האוויר, אתם משחררים את הידיים, מזדקפים ולוקחים שאיפה. לאחר מכן עושים 2 נשימות רגילות ואז חוזרים על התרגיל שוב. אפשר לבצע את זה כ5 דקות. התרגיל השני הוא להוריד את קצב הנשימות ולנסות למתוח כמה שיותר את השאיפה והנשיפה. כלומר לקחת אוויר מאוד מאוד לאט מהאף ולהוציא מהאף כמה שיותר לאט. בכל פעם תנסו למתוח את זה קצת יותר. התרגיל השלישי הוא שאיפה שרפתית עמוקה. זה אומר שאנחנו מנסים לקחת שאיפה עמוקה ואיטית לכיוון הבטן, בלי לדחוף אותה החוצה, ומנסים להמשיך כל הזמן לקחת אוויר. אתם תרגישו קצת כאילו אתם נחנקים, לא להילחץ מזה, זה אומר שאתם מרגישים שהגעתם לסוף השאיפה שלכם, ושם אתם ממשיכים לנסות לקחת עוד ועוד אוויר, אבל לאט. התרגיל הזה יעזור לנו לחזק את השרפת. התרגיל הרביעי הוא נשימה מנחיר אחד, תוך כדי שאתם עולים במדרגות או עושים הליכה בקצב מעט גבוה. שתרגישו את הצורך הזה או הדחף הזה לאוויר. בכל כמה דקות תחליפו את הנחיר. תמיד יהיה נחיר אחד שיהיה לכם יותר קשה לנשום ממנו, אבל תנסו לעבוד תמיד בשני הצדדים באופן שווה ומאוזן. אז תנסו לעלות במדרגות או ללכת בזמן שאתם נושמים רק מנחיר אחד. זה יאתגר אתכם מאוד בגלל שפתח האוויר צר, ואז שרירי הנשימה צריכים לעבוד קשה יותר בשביל להכניס חמצן לגוף ואל השרירים.